היי, זו נטע, הדיאטנית הקלינית שלכם, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין מתכון של קינוע עם עדשים. למה קינוע עם עדשים? אחותי הפכה לטבעונית לפני שבוע, ומאז הבית שלי נהיה סוג של מטבח פתוח לטבעונים. החלטתי לשתף גם אתכם בידע שלי ובמתכון. אז מה הדרוש לנו? בישלתי כוס של קינוע לבנה וקינוע רגילה וקינוע שחורה, עוד כוס של עדשים, עדשי קוויאר, יש לנו 3/4 כוס פטרוזיליה קצוצה ועוד 5 עגבניות מיובשות. לטיבול אתם תצטרכו 3 כפות של חומץ בלסמי, 2 כפות של שמן זית ומלח גס. אז בואו נתחיל. נשפוך מהקינוע משהו כמו 3/4 מהכמות של הכוס שבישלנו, עוד עדשים שחורים, נטבל בפטרוזיליה ועגבניות מיובשות, לכל זה נוסיף את חומץ בלסמי ושתי כפות שמן זית. אל תיבהלו, כי זה מנה שמספיקה לפחות לשתי ארוחות או 2-3 סועדים בארוחה אחת. קצת מלח גס, נערבב, ואראה לכם מנה טבעונית של חלבון מלא עם דגן וקטניה, שאתם יכולים גם לאכול כארוחה מלאה וגם להגיש כסלט נשנוש בכל ארוחה שאתם נהנים בה. ביי, להתראות!